השנה הזאת עם קצת תקווה. ועכשיו אנחנו עם הצעה מעניינת למי שרוצה לחוות את החגים קצת אחרת. אנחנו אומרים בוקר טוב ללילה קמחי, מורה לויפאסנה ולדרמה בעמותת תובנה. המון מילים לא בשפה העברית, ואנחנו עכשיו נעשה קצת סדר. ויפאסנה, אני יודע שזו סדנה של שתיקה. ואם יש משהו שיכול להרוג אותי ואו את אפרת, זה לשתוק. אתה בטוח. אני דווקא רוצה מתישהו לעשות ויפאסנה. חבל. השאלה שלי היא אחרת תמיד. אם אני הולכת לאיזה מקום ל10 ימים, ואני כל מה שאני עושה זה יושבת ושותקת, למה אני לא יכולה לעשות את זה בבית? למה אתה יכול לעשות את זה באולפן? 1-0. נתתי לעצמי את הציון. קודם כל נעשה קצת סדר. ויפאסנה, המשמעות של המילה הזאת זה תובנה. ראייה צלולה, ראייה של הדברים כפי שהם. כשאנחנו הולכים לקורס כזה, שנקרא ריטריט, שזה עוד מילה ככה בלועזית, המשמעות שלה זה נסיגה, כמו שקו הים, נגיד, נסוג מהחוף, ובשפל אנחנו מתחילים לראות כל מיני דברים שהם מתגלים לנו. אז בדיוק באותו אופן, כשאנחנו ניגשים לקורס כזה, ואנחנו יושבים בשקט עם עצמנו, סוף סוף, אנחנו לא צריכים להיות עסוקים בלדבר, בלענות, בלהגיד, בלעשות המון דברים, אלא רק לשבת ולהתבונן פנימה, אז סוף סוף יש הזדמנות לכל מיני דברים בבפנים שלנו להיחשף החוצה. עכשיו, יש קשר גם לחגים. זאת אומרת, אתם לא סתם, העמותה שהיא לא עמותה דתית, פותחת איזושהי פעילות מיוחדת לקראת יום כיפור, שהוא יום של חשבון נפש באופן כללי לעם ישראל. איך זה מתקשר? נכון מאוד. תראו, עמותת תובנה פעילה במשך 20 שנה כבר כל השנה, ובמיוחד בחגים זה הזדמנות לאנשים לבוא ויש חופש, כן, או סוף שבוע, או שבוע שלם, או 10 ימים, כמו שהזכרתם. ובקרב עמנו אנחנו חיים, כן? אנחנו כאן בתוך ישראל, ואנחנו מקשרים בין העבודה הפנימית שאנחנו עושים דרך המדיטציה, שנקראת ויפאסנה, התבוננות, תובנה, ובין הזמן הזה, זמן של, כמו שהזכרת, חשבון נפש, התחלה חדשה, שער, להתחיל את השנה בצורה אחרת. אז זה לא סדנה של 10 ימים? הסדנה הזאת היא סדנה, יש בראש השנה שבוע, ומיד אחר כך מסתיים ראש השנה מתחיל קורס יום כיפור, שזה עוד 3 ימים. בסך הכל זה יוצא 10 ימים, שמתחיל מההתחלה עד הסוף, כן. זה יוצא 10 ימים. זה יוצא 10 ימים. אבל יש אפשרות גם לשבוע, גם לסופי שבוע, יש שבתות תרגול במשך כל השנה, יש קורסים לאנשים שלא מסוגלים לבוא לכל הריטריט הזה, או רוצים פעם בשבוע, פשוט רק להתנסות ולהבין מה זה הדבר הזה. זה גם אפשרי. אתם עמותה. נכון. כל עניין הרווח אצלכם הוא מאוד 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 מפתיע, כלומר, אני לא באה משלמת 500 שקל לסדנה או 1,000 שקל לסדנה, זה עובד אחרת לגמרי ובצורה מאוד לא שגרתית. נכון מאוד. אנחנו עובדים בצורה שנקראת דאנה, דוניישן, זה נתינה מנדיבות הלב. זה באמת אחרת לגמרי אומר שבדרך כלל אנחנו רגילים להתנהל בעולם. אנחנו נכנסים לסופרמרקט ורואים כמה הדברים עולים, ואז יכולים לקנות אותם או לא לקנות אותם. אותו דבר, סדנה רוחנית בסופרמרקט הרוחני שיש היום בשפע. במסורת הזאת שאנחנו מלמדים, שהיא יונקת מתוך המסורת הבודהיסטית, הנתינה, כן, הלימוד ניתן באופן הזה, נתינה חופשית. מי שבא, ברוך הבא, כן, לא בודקים כמה אתה יכול לשלם, אם אתה יכול לשלם. בסוף הסדנה, כן, יש הזמנה פתוחה להשתתף במה שאנחנו קוראים לו כלכלת הלב, כן. קיבלת, אתה מוזמן לתת גם, כן. אבל עדיין יש איזושהי מקובלה חברתית, כמה עולות סדנאות שכאלו, זה לא גורם לאנשים קצת למבוכה? זה גורם לאנשים למבוכה רבה, הרבה פעמים, וזה חלק מהעניין, זה חלק מהתהליך. הכוונה היא באמת להתחיל לעבוד עם התנועות האלה של הלב, שבדרך כלל רובנו מתכווצים כשאנחנו מדברים על כסף, או כל האישויים שיש לנו מול כסף, ופה יש לנו הזדמנות לעשות משהו קצת אחרת. קודם כל, לקבל, וזה בסדר, וזה מותר, ואחר כך אתה מוזמן גם לתת. הנה, אמרת לתת, שלחתי עוד פעם 8855. כל פעם שאני אגיד לתת, אתה תיתן? קדימה, לכי על זה, תנסי אותי. זה רק בשבילכם, אני חושב שצריך באמת לעשות את זה. אז הנה, דוניישן ללתת. קוסטה וז'אנה עדיין פה, אנחנו נזכיר לכם כל הזמן להמשיך ולתרום. אתה זוכר איזה חיים טובים יש לנו. תחשבו כמה אנשים לא חיים את החיים הטובים האלה, ובשבילם 10 שקלים האלה זה
המון. נכון. תראי, אני יכולה באמת להגיד לך שאנשים אפילו שהם הולכים לספר והם צריכים להשאיר טיפ ולא יודעים להשאיר 5 שקלים או 10 שקלים, לא נעים להם. כן. לא קורה אצלכם מצב שבן אדם כאילו מתקשר אחרי שבוע ואומר, תקשיבי, חשבתי שזה סכום נורמלי ופתאום אני מרגיש לא בנוח, אני רוצה לשלם עוד. כל עניין התשלום הוא קצת נשמע לי מוזר. כן, הוא נשמע מאוד מוזר, הוא באמת מאוד יוצא דופן. מאוד לא מערבי. מאוד לא מערבי, נכון מאוד, אבל תראו, זה עובד. אנחנו חיים באופן הזה, כל המורים של עמותת תובנה מלמדים בתובנה באופן הזה, לא מקבלים שכר נקוב, חיים, אני עד פה, כן? עמותת תובנה בכלל מציעה את הריטריטים, גם את הלינה, גם את המזון, באופן הזה, כן? אוקיי. וזה... לילה, אני מפוחד עד עמקי נשמתי מלשתות, אני באמת, אני אומר, אני לא מתבייש, אני יודע גם שאני מרים פה לפורום עכשיו להנחתות על ימין ועל שמאל, אבל באמת, אדם כמוני שדיבור הוא לחם חוקו, לא סתם אנחנו הרי הגענו למקצוע הזה, אנחנו דברנים, אנחנו אוהבים לדבר, אנחנו צריכים אנשי חברה. זה נורא מפחיד אותי להגיע למקום שבו אני שותק שעה, לא לדבר על כמה ימים. כן. זה באמת הדבר שהכי מפחיד, אנשים שבפעם הראשונה יושבים בקורס שכזה, בקורס של תובנה באופן הזה. וזה הדבר שהכי מהר ככה עוזב מבחינת הפחד. כי קודם כל אנחנו שמים לב שמבחינת עניין, כן, הדיבור הפנימי קיים כל הזמן. וסוף סוף יש לנו הזדמנות להתחיל להקשיב למה באמת קורה בפנים. אפשר לדבר בהקשר הזה על הניקיון של הלב, עם המון דברים מעמיסים עלינו ביומיום, ואנחנו לא יודעים אפילו, אנחנו נורא מופעלים מהם. סוף סוף יש לנו הזדמנות לשבת, להסתכל מה קורה לי בפנים, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת מבקש. והדברים האלה מאוד מתגמלים. העניין של השתיקה מאוד מהר נדחף הצידה, הפחד מתפוגג. אנשים שיבואו אליכם לסדנה שחלק ממנה מתבצע במהלך יום כיפור, צמים אצלכם? אני חושבת שרוב האנשים יצומו, כולל אני, וזאת הזדמנות מאוד יפה לחבר גם את הצום של הגוף וגם את הצום של התודעה. יש לנו פחות גירויים, שאלתם קודם למה אנחנו לא יכולים לעשות את זה בבית. קודם כל תנסו, כן? הלוואי שתצליחו, זה יהיה נהדר. אבל בדרך כלל רובנו צריכים תנאים מאוד מסוימים כדי להצליח, כמו שאתם אומרים, לשתוק ולהסתכל פנימה וככה להתחיל להבין מי נגד מי, מה קורה לנו בפנים. הצום, אני חושבת שמהבחינה הזאת, הקורס הזה של יום כיפור יהיה מאוד מיוחד, כי זה יהיה עוד משהו שנוסף על החוויה המדיטטיבית של ההתבוננות. אז לא יסתובב שם אוכל סביב האנשים, מי שצם וזה חשוב לו, יכול להגיע לסדנה? בדיוק, תהיה ארוחה מתחלת, ארוחה מפסקת, כן? ומי שנורא ירצה יוכל להיכנס למטבח שהוא מרוחק קצת מהאולם ולהכין לו משהו לאכול, אבל זה לא יהיה אכילה בפומבי. תדמייני את הסיטואציה הבאה. כן. את, אני ומירי בלקין בסדנת ויפאסנה. לא, אני לא רוצה לדמיין. אין סדנה פחות רגועה מזו. אני בכלל חושבת לעשות ויפאסנה בבית. אור, אמא בויפאסנה. נחמד. תודה רבה, לילה. תודה רבה. חג שמח. הפסקה קצרה ומיד אחר כך, האם ניתן לחדש ולרענן את מערכת היחסים הזוגית ארוכת השנים שלנו? תתפלאו לשמוע מה המומחים שלנו חושבים על זה. אפשר. אחרי הפרסומות.